הרגע שאותו הבטחנו. ליאור מנור עומד לעצור את הדופק שלו. האחות, שהיא גם חובשת תורנית, מחברת אותו למוניטור הזה שיראה את קצב דפיקות הלב שלו. ובינתיים נמצאת איתנו כאן דוקטור גולובנר. זה יכול להיות, זה אפשרי, זה נעשה אי פעם? עד היום זה לא נעשה וזה בלתי אפשרי. אי אפשר באופן יזום לעצור את הדופק. תודה רבה. נמצא איתנו כאן גם דוקטור טובבין. דוקטור טובבין, מישהו עשה את זה פעם? זה יכול להיות? לא ידוע לי מהספרות הרפואית שנעשה אי פעם דבר כזה. הגיונית, לא קיים דבר כזה, לא ניתן לעצור את הדופק. תודה רבה. לכל מקרה יש לנו כאן ציוד החייאה, ויש לנו כאן עוד רופא באולפן, וגם אותו אנחנו נשאל. דוקטור קאופמן, ערב טוב. ערב טוב. מישהו עשה את זה אי פעם? אפשר לעצור את הדופק? זה לא נעשה עד כה, ונראה לי שאי אפשר לעשות את זה. טוב, אנחנו תכף נראה. ליאור, אתה מוכן? אני מוכן. אני מוכן. קודם כל, תודה רבה לאנשי שח"ל, לדוקטור טובבין, לדוקטור קאופמן, לחובשת שלנו, לחברת מנן שתרמה לנו את המוניטור הזה, ובאמת תודה רבה לכם שמחיתם כפיים, כי לא בטוח שאני אשמע את זה בסוף אם אני לא אצליח לעשות את זה. אני אכנס קצת לריכוז. תהיו מוכנים, מה שאני מקווה שלא יקרה כלום. אני קצת מתבלבל כי זה מתחיל עכשיו לקרות לי. דרך אגב, לקהל, אני אחרי זה, בתקווה, אני אעבור ביניכם ואשאל אתכם כמה שאלות. יכול להיות שחלק מכם ירגיש משהו. יכול להיות שחלק מכם ירגיש משהו, אוקיי? בסדר? אז המוניטור כאן. את מוכנה לקחת למדוד לי את הדופק בבקשה, ועם היד השנייה, כשאת מרגישה את הדופק, את מסמנת ככה, ויש לנו פה תזמורת. אוקיי. דוקטור גולובנר, דוקטור טובבין, מה זה אומר שאין דופק? זה אינדיקציה להתחיל החייאה, אבל שוב אני אומרת הוא מת מוות קליני? זה הרעיון? כן, אבל זה מפתיע שהוא עדיין עומד, אם הוא מת מוות קליני. גם אותי זה מפתיע, האמת. אם הוא לא יחזור תוך דקה, לדעתי, נתחיל החייאה או משהו. הנה את מתחילה להרגיש? זה עולה קצת? תזמורת חלשה? זהו, חזר הדופק? חזר הדופק. האמת, ליאור? באמת היה מדהים, וזה היה מוזר ביותר. היית מת מוות קליני. זה לא בדיוק מוות קליני, זה לא בדיוק מוות קליני, כי אם הייתי מת מוות קליני לא הייתי פה. קוראים לתופעה הזאת, באוטוסוגסטיה יש משהו שנקרא חוויה אסטרלית, שהנפש יוצאת קצת מהגוף, מרחפת מעל, ואולי אני קצת הסתובבתי בין האנשים, זאת אומרת לא אני, הנפש שלי ככה יצאה החוצה. אולי את יכולה בינתיים, בואו נוציא את הדבר הזה החוצה, כדי שאני אוכל לרוץ קצת לאנשים. האם מישהו הרגיש איזושהי תחושה מסוימת? אתה שמה בסוף מצביע? כן, אתה עם היד. עוד מישהו? תשאר רגע במקום, אני תכף יבוא אליך. אתה הרגשת משהו? גם את הרגשת? מי עוד הרגיש? לא... אתה שמה, אדוני. מה אתה הרגשת? אוויר עבר לידך, בדיוק, אוקיי. אני אעלה רגע לכאן. אתה פה למעלה. יש פה צלם, שלום אדוני. שלום. מה אתה הרגשת? נשמע מצחיק, אבל הרגשתי כאילו באמת שיש מעלי רוח. מעליך רוח, אוקיי. יש פה מישהו שהרגיש שהלב שלו פועם מאוד חזק? היה באזור הזה איזה מישהו, או
או מישהי, את שם, הילדה כאן, ועוד מישהו. מה, אתה גם הרגשת? את הרגשת. מה את הרגשת? זית כזו, משהו מוזר, כאילו משהו נכנס בי, משהו מפחיד. משהו נכנס בך. מפחיד. אני מצטער שאני לבוש ככה. תגידי, יש עלייך איזה מתכת או משהו כזה, כפית או מפתחות אולי יש לך על הגוף או משהו כזה? יש לך מפתחות? את הרגשת משהו באזור הרגליים וכן הלאה? את מוכנה להוציא רגע, כן? יש לך מפתחות שאת יכולה להוציא רגע החוצה? כן, ושימו לב מה קרה, כי אני באזור שלך עצרתי, גבירתי. תסתכלי על המפתחות שלך, תחזיקי רגע בירוק הזה. בשוק. ותסתכלי, את רואה, יש פה מפתח אחד שיתעקם. זה לא היה ככה. אוקיי. טוב, אני מקווה שזה לא משהו שיפריע לך להיכנס הביתה, זה לא נראה לי מפתח שאת משתמשת בו הרבה. אני אוספת מפתחות. אוקיי. טוב מאוד. אוקיי, אם למישהו גם עצר השעון, אז יש לי שען שמתקן שעונים טוב מאוד, אז בואו אנחנו נרד חזרה. תודה רבה. ערב טוב לכם. תודה רבה לצוות של שחל, תודה רבה לרופאים, תודה רבה ליאור. תודה רבה לכולם. תודה ליאור. תודה רבה לך. ותחשבו מחשבות טובות, אתם אף פעם לא יכולים לדעת מי יקרא לכם אותם. ליאור, זזנו?